מי אבא של שולי? האבא האמיתי? טוב, חברים, המשחק הבא נקרא מי אחי. צריך רוב של 2 כדי שנמזוג לו צ'ייסר והוא חייב לשתות. בואו נתקדם. רגע, שלום, אני חייב להשתתף? כן. מי הכי מצחיק? נמזוג לאס. בכיתה אבא, בכיתה. אבא קסאמו, מה יהיה לשולי? שולי. אחלן. מי הכי מעצבן? איזה שאלה... תלוי, עבד. בוא נפיל אותו, בוא נפיל את למה? ציון. למה? לא, תסבירו. שתה. למה מעצבן? בכישרון שלך. כן, אנחנו מקנאים תתרגגו. בכישרון שלך. אתה הכל בכישרון נהיה שלך. בגורו. אמן. וואו. מי הכי מבולגן? לפי דעתי ציון. מה, אתם שאלות רק עליי ועל אסי? אין לי וולט, אחי. זהו. אין לי וולט. אין לי גט למה אין טקסי. לך גט? לא מאמין לא מאמין בזה. לא מאמין אבל אין לו וולט ואין לו גט טקסי לבן אדם. ואין לו אשראי. אין לו אשראי, תשתה. לשולי. יאנה, אתה יודע שפעם ציון לצאת מחניון לקח 20 שקל מקבצן? אתה יודע את זה? אתה יודע את זה והוא החזיר לו בביט. מי יש את הפתיל הכי קצר? אנחנו נמזוג לו בלי שהוא אפילו יאמר מילה. בדיוק. שלום, שתה. למה? כי לא אבל שתית. מזגת לי תה, מה? לא שתית, שתה. מזגת לי תה, תראה, זה תה. אבל אמרת שאתה מסוגל. תאזן. מי הלך עד הסוף? בסרט. אז למה אני צריך לשתות? אבל למה אני צריך לשתות? תן לי סצנה אחת שאתה חושב שהלכתי בעד. עזוב אותו, אתה לא מכיר את בצי? הרי בינינו לא יעשה שום דבר חריג. מי אבא של שולי? האבא האמיתי? אנחנו לא יכולים וואו. לגלות כי שולי 3 יהיה בהוואי, וואו. ושם תהיה בדיקת ה-DNA. לא עשינו בדיקה בסוף. לא, נראה לי שזה בסוף. לשולי! היידה, לחיים. וואו, זה עולה. וואו.